תשפ"א היא שנה שישית למניין שנות שמיטה. נוהגת בה מצוות מעשר עני. השנה שעברה, שהייתה השנה החמישית, נהגה בה מצוות מעשר שני. כיצד נדע האם הפירות הנמצאים כעת בידינו חייבים בהפרשת מעשר שני או מעשר עני? בירקות, השלב הקובע הוא הקטיף, והזמן הקובע הוא ראש השנה. לכן, מירקות הנקטפים לאחר ראש השנה, יש להפריש מעשר עני. אך מירקות שנקטפו לפני ראש השנה, יש להפריש מעשר שני. לעומת זאת, השלב הקובע בפירות העץ הוא הכנתה, תחילת היווצרות הפרי. והזמן הקובע הוא ט"ו בשבט. רק פירות העץ שיחנתו לאחר ט"ו בשבט בשנה זו, כגון משמש ודובדבן, יהיו חייבים במעשר עני. בינתיים, כל פירות העץ שנמצאים כעת בשווקים, חייבים להפריש מהם מעשר שני, כי הכנתה שלהם הייתה בשנת תש"פ, שהייתה שנת מעשר שני.